שבת, דף ממדלד, מתחילים בעזרת השם, במשנה בתחילת העמוד. כי לא תשכח מפי זרעו. המילים הקדושות האלה שכתובים בפסוק, נאמרו על ידי התנא האלוקי, רבי שמעון בר יוחאי. כשהיה ויכוח בינו לבין חכמי ישראל, מה יהיה על עם ישראל בדורות האחרונים, בעקבתא דמשיחא, כמו שזה נקרא, ממש לפני שמשיח יבוא. החכמים אמרו, עתידה תורה שתשתכח מישראל. אמר רבי שמעון בר יוחאי, לא, כי לא תשכח מפי זרעו. פלא. ככל שאנחנו מתקרבים יותר ויותר לאותם רגעים שמצפים אליהם, הרגעים של הגאולה השלמה, יש התעוררות גדולה יותר ויותר ביום של ההילולה דרשב"י, ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר. ככל שזה מתאפשר, אנשים עולים בהמוניהם ביום ההילולה, במסירות נפש, מסרחים את עצמם לעלות על הר מירון כדי להשתתף בהילולה הקדושה הזאת. וגם אלה שלא זוכים, נוטלים חלק, כי כל לב יהודי מרגיש שהזכות שלנו בדור הזה, יש לנו זכות גדולה מאוד וכוח עצום בזכותו של התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. במשנה שלנו יש ויכוח. יש ויכוח בין תנא קמא לבין רבי שמעון. הגמרא בהתחלה מביאה ברייתא שמביאה גם רבי מאיר, רבי יהודה. ויכוח בין חכמי ישראל. יש גם דעתו של הבן של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר ברבי שמעון. לגבי נר, האם הוא נחשב מוקצה בשבת או שהוא לא נחשב מוקצה בשבת? במגוון אפשרויות, כשהוא דולק, כשהוא לא דולק, אם אפשר להשתמש עם הכלי של הנר לדברים נוספים שאי אפשר להשתמש. אבל המילים האחרונות בשיעור שלנו היום, אלה הם המילים הגדולות שכל חכמי ישראל נמנו וגמרו בעניין הזה של דיני מוקצה בנר. כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. אומר הצדיק הקדוש רבי חיים אלעזר שפירא ממונקאץ', כותב בספרו דברי תורה מהדורה תשיעה, עדיין הוא מהדורה תשיעית, באות למתת. הוא כותב, מה זה שעת הדחק? פירוש פשוט, הכוונה, מה שאנחנו נראה בסוף השיעור, שהיו אומה, הייתה אומה מסוימת שלא נתנה, לא נתנה להדליק נרות חנוכה, או פירוש אחר בתוספות, לא נתנה בכלל להדליק נרות ביום חגם. ומצב כזה, אם אדם יש לו מנורה של חנוכה, מותר לו במקרה מסוים לטלטל את זה בשבת, אנחנו כבר נראה בהמשך בעזרת השם. אבל אומר המנחת אלעזר ממונקאץ', זכר צדיק לברכה, רבי חיים אלעזר שפירא, שהוא המפורסם על שם ספרו מנחת אלעזר, הוא אומר, מה זה שעת הדחק? הוא מוכיח את זה על פי כמה וכמה מקורות בגמרא ובדברי הזוהר הקדוש. הוא אומר, אתה יודע מתי זה שעת הדחק? זה השעות האחרונות של הגלות, ממש סמוך לגאולה, שעומד בעדינו משעת הדחק, היינו בשנים האלו. זכותו של רבי שמעון בר יוחאי עומדת לנו בשנים האלו, ועל זכותו אנו סומכים. על זכותו אנו סומכים. כך כותב הרבי ממונקאץ'. לא פלא שהמקום שאפשר לסמוך על רבי שמעון בשעת הדחק נאמר לגבי נר. אנחנו יודעים שהנשמה של היהודי נקראת נר, נר השם נשמת אדם. בעניין הנשמה של עם ישראל בימים האחרונים של הגלות, אנחנו מסתמכים על רבי שמעון בר יוחאי, שבזכותו הגדולה הנר שלנו ימשיך להאיר עד ביאת המשיח, עם ביאת המשיח, כל הימים נצח סלע ועד.
וכמו שאמרנו, יש לנו כאן משנה נפלאה בעניין מוקצה כמובן, שאנחנו כבר נכנסנו לנושא של מוקצה ככה, כמו שאומרים, ראשו ורובו ושולחנו לתוך הנושא של מוקצה, ואנחנו עוסקים בדיני מוקצה ששייכים בנר, שאדם מדליק, הנר כמובן יש את הכלי של הנר, ועליו אנחנו מדברים, כי הלהבה של הנר אין ספק מה פירוש, בוודאי שהיא מוקצת ואין שום דרך לטלטל אותה, אבל על כל פנים אנחנו מדברים על, כמובן על הכלי, ששם מכניסים את השמן או כל מיני חומרי בעירה, זה מה שהמשנה מתכוונת לנר. האם מותר לטלטל אותו, שאסור לטלטל אותו? אז אומרת המשנה דעת תנא קמא, מטלטלים נר חדש, אבל לא ישן. נר חרס כמובן, שעשוי מחרס, שהיה אפשר גם להשתמש בו בשביל לשים בו פירות, כמובן בתנאי שהוא עדיין חדש. ולכן מטלטלים אותו כשהוא חדש. אבל כשהוא ישן, מה הכוונה ישן? שכבר שמו בו שמן, והדליקו כבר נר, ואז זה מאוס, אף אחד לא לחסים פירות בתוך כזה כלי, לכן הוא נהיה מוקצה, ואיזה סוג מוקצה? יש לנו הרי רשימה של סוגי מוקצה, ההגדרה של המוקצה הזה, מוקצה מחמת מיאוס. רבי שמעון אומר, כל הנרות מטלטלים. מותר לטלטל בשבת גם נר חרס ישן, מותר לטלטל את זה בשבת, כי לפי דעתו של רבי שמעון בר יוחאי, מוקצה מחמת מיאוס, מותר לטלטל אותו בשבת. חוץ מן הנר הדולק בשבת. דהיינו, כל זמן שהלהבה דולקת על הנר, גם רבי שמעון בר יוחאי מודה שאסור לטלטל באותו זמן את הכלי של הנר. למה? הגמרא מביאה בהמשך, מכיוון שהכלי של הנר הפך להיות בסיס לדבר האסור, ללהבה שהיא דבר האסור. רש"י מפרש בתחילת הגמרא, שלפי דעתו של רבי שמעון, אסור לטלטל את הכלי של הנר כשהלהבה דולקת עדיין, כי חוששים שמא הנר ייחבא. מביאה הגמרא ברייתא, תנו רבנן. הדעה הראשונה זה בדיוק הדעה שראינו במשנה, מטלטלים נר חדש אבל לא ישן, דברי רבי יהודה. כבר אנחנו רואים שדברי המשנה זה דעתו של רבי יהודה, ש... נר חדש מותר לטלטל כי הוא ראוי להכניס בו פירות וכדומה, אבל נר ישן אסור כי זה מאוס וזה נהיה מוקצה מחמת מיוס. רבי מאיר אומר, כל הנרות מטלטלין אפילו אם הוא מאוס ואפילו אם זה נר שהדליקו בו בעבר, כן, ולכן זה מאוס. בכל אופן רבי מאיר סובר שאין את הדין של מוקצה מחמת מיוס, חוץ מלנר שהדליקו בו בשבת. אם הדליקו את הנר הזה ביום שישי והנר דלק בשבת, אז הנר הזה הופך להיות מוקצה גם אחרי שהוא נכבה. למה? כי רבי מאיר סובר, אמנם שאין מוקצה מחמת מיוס, אבל יש מוקצה מחמת איסור. מכיוון שהנר הזה היה בסיס לאיסור לנר, אז הוא נשאר מוקצה למהלך כל השבת. רבי שמעון מקל עוד יותר והוא אומר, שמותר לטלטל את כל הנרות בשבת, חוץ מן הנר בשעה שהוא דולק, נר הדולק בשבת. שכל זמן שהוא דולק אסור לטלטל אותו, אבל ברגע שכבתה הלהבה, מותר לטלטלה. כי לפי דעתו של רבי שמעון, אין את הדין של מוקצה מחמת איסור גם. זאת אומרת, לא מוקצה מחמת מיוס ולא מוקצה מחמת איסור, שני הדברים האלה רבי שמעון מתיר. אבל כוס וקערה והששית. הששית זה מין כלי שמדליקים בפנים נר. אלה הם כלים גדולים יותר, שמכילים יותר שמן ודולקים יותר זמן, לא יזיזה הם ממקומם. אם הדליקו בהם נרות והם דלקו בשבת, אז אפילו כשהם קבעו אסור להזיז אותם ממקומם. הגמרא תבאר אם זה לפי דעתו של רבי יהודה או שזה לפי דעתו של רבי שמעון. אפילו לפי דעתו של רבי שמעון. ורבי אלעזר ברבי שמעון אומר דעה נוספת, מסתפק מן הנר הקווה. אם אדם רואה נר שדולק, אסור לו ללכת לקחת משלי שמן. לפי כל הדעות, אסור. גמרא במסכת ביצה דף חף ב' אומרת, שהמסתפק שמן מן הנר, כל זמן שהנר דולק, עובר משום מכבה. זה אחת המלאכות שאסורות בשבת. אבל ברגע שהנר כבר הולך ונכבה, הולך ודועך, אומר רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, מותר להסתפק. למה? אומר רש"י, כיוון דקווה והולך, לא מחייב משום מכבה. הוא כבר לא מתחייב יותר משום מכבה.
וכן, מותר להסתפק מן השמן המטפטף מן הנר החוצה מהנר, ואפילו בשעה שהנר דולק, וכל שכן שמותר לטלטל בזמן שהנר דולק. זאת אומרת שרבי אלעזר ברבי שמעון פה אומר חידוש גדול מאוד. מסביר רבי דעתו. אמר רבי, רבי אלעזר ברבי שמעון מצד אחד סבר לה כאבוה, הוא סובר כמו אביו הגדול, כמו רבי שמעון בר יוחאי, בחדה, בדין אחד. תכף נראה. הוא פליג עלי בחדה, אבל בדבר אחר הוא מקל יותר מרבי שמעון בר יוחאי, והוא חולק עליו. סבר לה כאבוה בחדה, לגבי דין אחד הוא סובר כמו רבי שמעון בר יוחאי אביו. דלת לי מוקצה, שהוא לא סובר את הדין של מוקצה, כמו שאביו לא סובר את הדין של מוקצה במקרים שדיברנו. מוקצה מחמת איסור, מוקצה מחמת מיוס. הוא פליג עלי בחדה, אבל לגבי דין אחד הוא חולק על אביו, והוא מקל עוד יותר, דאילו אבוה סבר, רבי שמעון בר יוחאי בעצמו סובר שרק אם הנר קבע, אין אז מותר להשתמש בשמן. אבל אם הנר לא קבע, לא, אסור להשתמש עם השמן. ואי הוא סבר, אבל רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, מקל עוד יותר, אף על גב דלא קבע הנר, מותר עדיין להשתמש בשמן, אם הנר הולך ונכבה, או שהשמן דולף החוצה מהנר. טוב, למדנו במשנה, אבל כוס וקערה והששית לא יזיזה ממקומם. הגמרא הבינה בהתחלה, שזה המשך דברי רבי שמעון, אומר, נר אחרי שהוא קבע, מותר לטלטל את הנר הזה, כך סבר רבי שמעון, אבל מיד אחר כך כתוב, אם זה כלי גדול, כוס, קערה, ששית, זה אפילו, אם זה כבר קבע, אסור להזיז את זה במקומו, זה כן יהיה מוקצה. שואלת הגמרא, מה ישנה הני? למה הכלים האלה שונים? אם רבי שמעון בר יוחאי סובר שנר, כשהוא נכבה, מותר לטלטל את הכלי של הנר, אז למה אם זה כלי גדול יהיה אסור? מביאה הגמרא תירוץ ראשון, דעה ראשונה, אמר אולה, סיפה הטען לרבי יהודה. זאת אומרת, המילים האלה של אבל כוס וקערה והששית לא יזה ממקומם, זה הולך לפי דעתו של רבי יהודה, שהוא אוסר באמת לטלטל נר ישן, כי זה מוקצה מחמת מיוס. ולכן אומר בסיפה שגם כוס, קערה והששית, הם גם כן מוקצה מחמת מיוס אם הדליקו בהם נר. שואלת הגמרא, מתקיף למרזות ראי הכי, אם זה הולך בדעת רבי יהודה, מי אבל כוס, קערה והששית לא יזה ממקומם. מה זה שונה מכל נר? וכן, כי רבי יהודה אומר על כל נר שדלק, שאפילו אחרי שהוא נכבה, אסור להזיז אותו ממקומו. אז מה פרוש? אבל הכוונה, יש את המקרה הרגיל, אבל יש מקרה ששם המציאות היא שונה. ברגע שאתה אומר שהדברים האלה נאמרו לפי דעת רבי יהודה, אז בעצם מה רבי יהודה אומר? נר שדלק ונכבה, אסור לטלטל אותו. גם קערה, הששית, כוס, שדלקו ונכבו, אסור לטלטל אותם. אז מה זה אבל? תגיד, וכן אולי, או משהו כזה. אלא מביאה הגמרא דעה השנייה, אמר מר זוטרה, לעולם הסיפא הזה המשך דבריו של רבי שמעון. והכי קשרי רבי שמעון, כל מה שרבי שמעון בר יוחאי מתיר לטלטל נר אחרי שהוא נכבה, בנר זוטה, בנר קטן. אבל בנר גדול, לא. למה? אז מסביר רבי שמעון, מסבירה הגמרא סברה מאוד מאוד נפלאה בדעתו של רבי שמעון. הכי קשרי רבי שמעון בנר זוטה ונר קטן. אומר רבי שמעון בר יוחאי, רגע, מה מוקצה פה? אתה יכול להסביר לי? כשאתה מדליק נרות בבית, או יותר נכון, בעלת הבית מדליקה נרות בחלק גדול מהמקרים. כשהיא מדליקה את הנרות, כמה זמן הנרות האלה דולקות? 6 שעות, 8 שעות, 10, 15, אבל זה נכבה בדרך כלל בסוף. אלא אם כן, אתה מדבר פה על רבקה אמנו, אמו של יצחק אבינו, אצלה באמת הנר המשיך לדלוק. אבל בדרך כלל במקרים רגילים, נר שהדליקו בשבת, מדליקים את זה בעיקר בשביל הלילה. כי בבוקר כבר יש אור, לא צריך את הנר. אז אם כן, אומר רבי שמעון, מה פירוש? מי מקצה את הנר שלו בכל השבת? אדם יודע שהנר ידלק למהלך כך וכך שעות, אז בסדר, אחרי זה, מבחינתו שהנר לא יהיה מוקצה. אבל בנר גדול זה שונה, זה מה שהוא מסביר פה. מה שמתיר רבי שמעון זה דווקא בנר זוטה, בנר קטן, שהוא עתיד לכבות בכל מקרה בשבת. דדעתי ילווה, כי דעתו על הנר הזאת, אחרי שהיא תכבה, אולי נשים פה קצת פיצוחים, אולי נשים בזה פירות, לכן הוא לא מקצה את זה. אבל הני, כוס, קערה, הששית, אלה הן כלים גדולים, שהאדם שם שם הרבה שמן, וזה עתיד לו כל השבת. מה קרה בסוף? הנר נכבה. זה לא היה מתוכנן.
התוכנית הייתה שזה ימשיך לדלוק כל השבת. אז הוא הקצה את זה לכל השבת. אז לא, רבי שמעון לא יתיר להשתמש בהם אחרי שהם נכבו, כי דעתו הייתה שהוא לא משתמש בנר הזה במהלך כל השבת, כי הוא התכוון שידלק פה נר כל השבת, לכן אסור לטלטל את זה בשבת. שואלת הגמרא, והתניא, כתוב בברייתא שראינו קודם, מותר השמן שבנר ושבקערה, אסור לטלטל את זה, ורבי שמעון מתיר. איך רבי שמעון מתיר? רגע, כתוב כאן, מותר השמן שבנר, אז בסדר, רבי שמעון מתיר. אבל שבקערה, קערה זה כלי גדול. לפי רבי שמעון בר יוחאי זה כן מוקצה. למה רבי שמעון מתיר? עונה הגמרא, הטעם, מה שכתוב נר וקערה, זה הכוונה קערה קטנה, כי כתוב ליד נר. תראה מי השכן של הקערה. הנר, דומיה דנר. כמו שהנר הוא קטן, ככה גם דובר פה בקערה קטנה. בקערה קטנה, כשאדם מדליק בשמן, מדליק בנר על גבי שמן, הוא לא מתכוון שזה ידלק כל השבת, לכן זה לא יהיה מוקצה השמן שנשאר בנר. אבל האחה, פה כשכתוב כוס וקערה, מי השכן של הקערה? הכוס, שהוא כלי גדול יותר. אז קערה דומיה דקוס, כמו שהכוס הוא גדול, מדליקים נר, מתכוונים שהוא ידלק כל השבת גם ביום, אז מקצים אותו לכל השבת, ככה גם הקערה מקצים אותה לכל השבת, ולכן אפילו אם קוותה, אומר רבי שמעון, שאסור לטלטל אותה והיא מוקצה. אמר רבי זיירא, כל מה שדיברנו עד עכשיו זה לגבי כלי חרס, אבל מה יעדין פמות מנורה ממתכת שהדליקו בה בשבת? לדברי רבי מאיר, כלומר רבי מאיר, לדברי המתיר, שרבי מאיר מתיר נר חרס ישן, אם לא הדליקו בו באותה שבת, אומר רבי מאיר, אני לא סובר מוקצה מחמת מיוס, לפי דעתי הנר הזה מוטל לטלטל אותו בשבת, כאן בפמות של מתכת, שאומנם הוא לא מאוס, אבל הדליקו בו, נר, הוא דלק בשבת. אז אם כן, זה מוקצה מחמת איסור, הרבי מאיר מודה שאסור. ולפי דברי, יש לו אבא מן להגיד עכשיו, הגמרא תכף תדחה את זה, שלפי דברי האוסר, לפי רבי יהודה שאוסר נר חרס, שכבר הדליקו בו בעבר והוא עכשיו מאוס, אפילו שבשבת לא הדליקו בו, הוא אוסר לטלטל אותו בשבת, אז כאן בפמות מותר, כי פמות הוא לא מאוס. זה ממתכת, אפשר לנקות אותו טוב, והוא לא מאוס, לכן מותר. אפילו שהדליקו בו באותו שבת. למה? מכיוון שרבי יהודה אמנם סובר מוקצה מחמת מיאוס, לכן הוא אוסר כלי חרס שהשתמשו בו, נר שחרס שהשתמשו בו, אבל הוא לא סובר, לפי איך שרבי זרק כרגע מסביר, הוא לא סובר רבי יהודה מוקצה מחמת איסור, אלא הוא מתיר את זה. אז לכן אפילו אם הדליקו בפמות נר, וזה דלק בתחילת השבת, ואחר כך נכבה הנר הזה, הפמות הזה לא יהיה מוקצה. שואלת הגמרא, למימרא דרבי יהודה מוקצה רק מחמת מיאוס איתלי, מוקצה מחמת איסור לתלי? מה, לפי דעתך, רבי יהודה אומר שרק מוקצה מחמת מיאוס זה אסור, אבל אם זה מוקצה מחמת איסור, דיינו שדלק פה נר, רבי יהודה סובר שזה לא נחשב מוקצה, ולכן הוא אומר שברגע שזה פמות, שזה לא מאוס, אפילו שזה דלק בתחילת השבת, זה לא יהיה מוקצה, איך ייתכן דבר כזה? והתניא ברייתא מפורשת. ומי מדבר בברייתא הזאת? רבי יהודה. רבי יהודה אומר, כל הנרות של מתכת, זה לא מאוס, זה כמו פמות, מטלטלים אותם כי הם לא מאוסים, חוץ מן הנר שהדליקו בו בשבת. שאפילו אם הוא נכבה, אסור לטלטל בו. למה? כי זה שהדליקו בו והוא דלק בתחילת שבת, זה הפך להיות מוקצה מחמת איסור. אז אתה רואה שרבי יהודה כן סובר שמוקצה מחמת איסור, הוא אסור לטלטל אותו. אלא, אי יתמר, אם נאמרו דבריו של רבי זיירא, הכי יתמר. ככה הם נאמרו. אמר רבי זיירא, פמות של מתכת שהדליקו עליו בשבת. דברי הכל אסור, בין רבי מאיר, בין רבי יהודה, שניהם אוסרים אותו. כמובן רבי שמעון מתיר, כמו שכבר היינו מפורש. אבל אם לא הדליקו עליו, אם הפמות הזה לא דלק בתחילת השבת, דברי הכל מותר. בין לפי רבי מאיר, בין לפי רבי יהודה, הפמות הזה לא יהיה מוקצה. למה? כי הוא לא מאוס, וגם הוא לא נאסר בתחילת השבת, כי לא דלק עליו נר. אז אין פה לא מוקצה מחמת מיוס ולא מוקצה מחמת איסור. אמר רב יהודה, אמר רב, מיטה שייחדה למעות. אדם כנראה עשיר גדול, ייחד מיטה שלמה רק לשים שם כסף. לא דווקא כסף, הוא ייחד מיטה בשביל דבר של מוקצה. אז כל המיטה הופכת להיות בסיס, כל המיטה הזאת הופכת להיות מוקצה. אסור לטלטלה
אפילו אם הוא מעולם לא שם שם על המיטה הזאת את הכסף. המיטה הפכה להיות מוקצה בעצם זה שדעתו שהמיטה הזאת תשמש לו לדבר של מוקצה לכסף. שואלת הגמרא, מיטיבי רב נחמן בר יצחק, המשנה אומרת, מטלטלים נר חדש. אפילו שאת הנר הזה אתה מייחד אותו בשביל דבר של מוקצה. אבל אם עדיין לא הדלקת בו אף פעם נר, מותר לטלטל אותו. אבל לא ישן, למה? מכיוון שנר ישן הוא כבר מאוס. אבל בכל אופן רואים שרבי יהודה שמחמיר בדרך כלל במוקצה, פה נר שרק יחדו אותו להדלקה, רבי יהודה מתיר לטלטל אותו. ויותר מזה, ומה נר דלאחי אבידה? עוד הנר, למה הוא מיועד? בשביל להדליק בו את הלהבה. בכל זאת, כי לא הדליק בה, אם רק יחדו אותה להדלקה, ומעולם לא הדליקו בנר, שר לטלטולה, מותר לטלטל את זה ממקום למקום בשבת? לפי רבי יהודה. אם כן, מיטה? למה מיועדת מיטה? ללינה. לישון עליה. אם כן, דלאב לאחי אבידה, היא לא מיועדת שישימו עליה מוקצה. לא כל שכן, שכל זמן שלא יניחו עליו מאות, הוא לא יהיה מוקצה, למרות שיחדו אותו למאות. אלא מבארת הגמרא אחרת לגמרי את האמרה הזאת. איתמר, אחי איתמר. אם נאמרו דבריו של רב יהודה בשם רב, הם נאמרו בצורה כזאת. האמר, רב יהודה אמר רב, מיטה שייחדה למאות. הוא החליט שהמיטה הזאת, שם הוא הולך לשים את הכסף. טוב? אז ככה, אם הניח עליה מאות פעם אחת באמצע השבוע, אפילו שהוא הוציא את זה כבר, את הכסף הזה, משם. בשבת לא היה כסף על המיטה הזאת, בכל זאת אסור לטלטלה, אסור יותר לטלטל את המיטה הזאת בשבת, כי המיטה הזאת כבר פעם השתמשו בה בשביל מוקצה. והיא מיועדת למוקצה. כמובן דווקא אם היא מיועדת למוקצה והשתמשו בה למוקצה, אז אסור לטלטלה. אבל אם לא הניח עליה מעולם מאות, מותר לטלטלה. זה לגבי מיטה שיחדו אותה למאות, או לצורך דבר המוקצה, בשביל לשים עליה דברים של מוקצה. אבל מיטה שלא ייחדה למאות, אז יש עליה מאות, אסור לטלטלה, אין עליה מאות, מותר לטלטלה. זאת אומרת, אם מדובר פה סתם בכלי של היתר, ששמו עליה בעבר מאות, זה לא נהיה מוקצה, אלא מה? תלוי, אם בשבת עצמה יש עליה מאות, היא נהיית מוקצה. אבל אם בשבת עצמה לא היה עליה מאות, אפילו שלפני כן היה, במהלך ימות השבוע, המיטה לא הופכת להיות מוקצה. מתי מיטה הופכת להיות מוקצה? גם אם אין עליה מאות, אם ייחדו אותה לצורך להניח עליה מאות. אבל מה? יש כאן נקודה מאוד מאוד יסודית בהלכות מוקצה. והוא שלא היו עליה בין השמשות. מתי אני אומר שמיטה, סתם מיטה שלא ייחדו אותה למוקצה. אני אומר שאם לא היו עליה מאות בשבת, היא לא נחשבת מוקצה, דווקא אם מיד בכניסת שבת לא היו עליה מאות. אבל אם כשנכנסה שבת, בין השקיעה לבין צאת הכוכבים היה כסף על גבי המיטה הזאת, ובאותו זמן זה היה מוקצה, אז יש כלל שכלי שהיה מוקצה בזמן של בין השמשות נשאר מוקצה לכל השבת. אמר אולה, מטיב רבי אליעזר, הקשה קושיה ממשנה מסכת כלים. המשנה מדברת שם על עגלה, זה ארגז כזה גדול ששמים כלים בתוך הארגז, שיושבים בתוך הארגז הזה. ויש בשני הצדדים שני גלגלים גדולים. וזה עשוי מעץ. והגלגלה הזאת מיועדת לרחוב עליה. מוכני שלה, מוכני הכוונה לגלגל, הגלגל של העגלה, בזמן שהיא נשמטת, אם זה עשוי בצורה שאפשר לפרק את הגלגל ולהחזיר אותו, אפשר להחליף גלגל, זה לא גלגל שהוא קבוע. בעגלה עצמה, אין חיבור לה. הגלגל נחשב כלי בפני עצמו, הוא לא נחשב כמו כלי אחד גדול יחד עם כל הארגז עם העגלה בעצמה. למשל, לאיזה עניין זה נוגע? בעניין תומה. אנחנו יודעים שכלי שנטמא, מספיק שנוגעים בקצה הכלי ומתמים אותו, ברגע שמתמים כלי, מספיק שנוגעים בקצה הכלי וכבר כל הכלי טמא. יכול להיות כלי
גדול, מורכב, נוגעים בקצה אחד של הכלי, כל הכלי נטמע לכל החיבורים שלו שמחוברים אליו בכל מקום שהוא. אבל זה דווקא בתנאי שהם מחוברים באמת לכלי. אבל אם הגלגל הזה מתפרק מפעם לפעם, הוא עשוי לפירוק, שפעם מחברים אותו, פעם מפרקים אותו, פעם מחליפים את הגלגל, פעם שמים גלגל מיוחד לשלג, פעם שמים גלגל מיוחד לא להחליק, מפרקים כל פעם את הגלגלים האלה, אז אנחנו אומרים, לא נחשב חלק מהגלה, ואם העגלה נטמעה, הגלגל לא טמא. עוד דוגמה, יש כלל שכלי ענק שאפשר להכניס בו 40 סאה. שיעור של מקווה, של אוצר מגשמים של מקווה. אפשר להכניס שם 40 סאה, זה כלי ענק. ומכיוון שהוא כל כך ענק, אם הוא מלא, לא מטלטלים אותו בדרך כלל. רק אם הוא ריק אפשר לטלטל אותו, הוא לא מקבל טומאה, הכלי הזה. למה? כי התורה כשהיא כותבת שכלים מקבלים טומאה, בחלק מהרשימה כתוב סק. וסק, בדרך כלל לוקחים אותו לשוק כשהוא ריק, ממלאים אותו ומטלטלים אותו כשהוא מלא. זאת אומרת, הוא מטלטל מלא וגם כשהוא ריק. ומכיוון שזה כתוב סמוך לשאר הכלים, דורשים חז"ל, שכלי, מתי הוא מקבל טומאה? רק אם הוא מטלטל גם כשהוא מלא. עכשיו, אם העגלה היא בגודל של 40 סאה, ולכן היא לא מקבלת טומאה בתור כלי, אבל מכיוון שהגלגל לא נחשב מחובר לעגלה, כי מפרקים אותו מפעם לפעם, אז אם טומאה נגע בגלגל, הגלגל כן נטמע. למרות שהעגלה עצמה לא תקבל טומאה, כי היא לא נחשבת חיבור. וכן, אין נמדדת עימה. אם אני רוצה לדעת האם בעגלה הזאת יש 40 סאה או אין 40 סאה, אני לא יכול לחשב גם את הגלגלים, כי הגלגלים זה חלק בנפרד. בנוסף, ואין מצלת עימה באוהל המת. אם העגלה מכילה 40 סאה, זה שיעור נפח, אז אם היא עוברת בתוך בית קברות, העגלה הזאת, אז העגלה עצמה הרי לא נטמאת, כי יש בה 40 סאה. זה כלי גדול מדי. אז החידוש הוא שהיא גם מצילה על כל הכלים שנמצאים בתוכה, שהם לא מקבלים טומאה גם כן מהבית הקברות שנמצא למטה. עכשיו, אם הגלגל הוא יותר גבוה מהדפנות של העגלה, ויש כלים שבולטים למעלה מהדופן של העגלה עצמה, אבל הם לא בולטים מעל הגובה של הגלגל, אז אם אנחנו נאמר שהגלגל נחשב חלק מהעגלה, אז הגלגל גם מציל על כל מה שנמצא מעליו. אבל אם אני אומר שהוא לא נחשב חלק מהעגלה, אז הכלים כן יתאמו. אותם כלים שיוצאים מחוץ לארגז של העגלה, אפילו שהם נמצאים בתוך הגובה של הגלגל, הגלגל לא מציל עליהם מלקבל טומאה. יש עוד פירושים בראשונים, מה הכוונה כאן של המושג אין מצלת עימה באוהל המת, אבל על כל פנים, הפירוש הזה, זה הפירוש שנאמר על ידי רש"י. ואין גוררין אותה בשבת. אין גוררין אותה בשבת בזמן שיש עליה מעות. אם יש על הגלגל הזה כזה מין פינה שאפשר להכניס שם כסף, זה רעיון לא רע דרך אגב. אדם רוצה לצאת ליריד, יש לו הרבה כסף, הוא צריך לקנות. הרי לא היה בזמנם את המושג שנקרא כרטיס אשראי, קרדיט. לא היה את המושג הזה פעם. אז מה? בן אדם צריך לקחת את כל הכסף ליריד. נו, זה קר פורה, קר נרחב לגנבים. הם יודעים שהבן אדם הולך ליריד, יודעים שיש לו כסף. אז איפה יחביא את הכסף שלא יגנבו את זה ממנו? היה מקום טוב. היה אחד מהדרכים שהיו עושים בתוך הגלגל מין כזה כיס, ושם הם מכניסים את הכסף. אז אם יש שם מעות, אז אסור לגרור את הגלגל בשבת. עכשיו, מדייק את הגמרא, רגע, רק אם יש כסף בתוך הגלגל, רק אז אסור לטלטל את הגלגל בשבת? האין עליה מעות שריה, אבל אם בשבת אין כסף בתוך הגלגל, מותר לטלטל אותו בשבת? אף על גב דאבו עליה בין השמשות? אפילו שבזמן של בין השקיעה לצאת הכוכבים שנכנסה שבת, היה כסף בתוך הגלגל, והוציאו את זה מהגלגל. ועכשיו בגלגל, במהלך השבת, אין כסף. בכל זאת מותר לטלטל את הגלגל, כי כרגע אין כסף בו. הרי אתה אמרת, רב הרי אמר, שאם אין כסף בגלגל עכשיו, אבל היה כסף בגלגל בין השמשות, או לא משנה, לא דווקא בגלגל. אם היה
דבר של מוקצה על גבי כלי של היתר, במהלך כל הבין השמשות, הכלי של היתר הזה נהיה מוקצה. אז למה הגלגל הזה לא יהיה מוקצה אם היה בו מאות במהלך הבין השמשות של כניסת שבת? תרץ את הגמרא, אתה יודע כמו מי המשנה הזאת של גלגל הולכת? ההיא רבי שמעון היא. דלת לי מוקצה. רבי שמעון סובר שלא אומרים שדבר שהיה מוקצה בזמן של בין השמשות נשאר מוקצה גם למהלך כל השבת. ולכן, אם כרגע אין מאות בתוך הגלגל, זה לא נחשב מוקצה. ורב, שהוא אמר שאם יש מאות על גבי כלי של היתר במהלך כל הבין השמשות, זה כן מוקצה לכל השבת, כרבי יהודה סביר עלי, שהוא סובר שדבר שנהיה מוקצה בבין השמשות, נשאר מוקצה לכל השבת. וגם לגבי גלגל שהיה בו מאות בזמן של בין השמשות, לפי דעתו של רבי יהודה, באמת הגלגל הזה יהיה מוקצה לכל השבת. אומרת הגמרא, החינם היא מסתברא דרב כרבי יהודה סביר עלי, באמת יש לנו הוכחה מאמרה אחרת של רב שהוא באמת סובר כמו רבי יהודה. ולכן הוא אוסר אפילו כלי של היתר, אם היה מונח עליו דבר של מוקצה בזמן של בין השמשות של כניסת שבת, אז הדבר של היתר הזה הופך להיות מוקצה לכל השבת. דאמר רב, רב אומר הלכה כזאת, הרי אנחנו יודעים שיש איסור להשתמש באילן, בעץ, מחובר לקרקע, בשבת או ביום טוב. גזרה שמה יבוא ויתלוש ענף מהעץ. עכשיו, יש בדרך כלל הלכות שבת חמורים יותר מהלכות יום טוב. אבל דווקא בגלל החומרה של הלכות שבת, יכול להגיע מזה דבר שאפשר להקל. למה? אומר ככה, מניחים נר על גבי דקל בשבת, ואין מניחים נר על גבי דקל ביום טוב. מותר לאדם, כמובן עם אמצעי זהירות מתבקשים, להניח נר על גבי עץ דקל בשבת. רגע, אבל אולי בן אדם יבוא לטלטל את הנר מעל גבי העץ, ונמצא שהוא משתמש בעץ, שהוא מוציא דברים שנמצאים על גבי העץ, לא חוששים שיבוא לטלטל את הנר, כי הנר הוא הרי מוקצה. אז הוא לא יבוא לטלטל את זה בשבת, אז לכן מותר לו לשים את זה בערב שבת על גבי העץ דקל. זאת אומרת, כמובן, מדברים פה שהוא שם את הנר על הדקל בערב שבת, על מנת שזה ידלוק שם במהלך כל השבת. למה? על אותו רעיון של רבי יהודה, מכיוון שהנר הזה יהיה על גבי העץ, הוא ידלק בזמן של בין השמשות, מכיוון שהוא ידלק בזמן של בין השמשות, והנר הזה יהיה מוקצה, ובין השמשות הוא יישאר כבר מוקצה לכל השבת, ואז אין חשש שאדם יבוא לקחת את הנר מעל גבי העץ בזמן של שבת. לכן מותר לכתחילה בערב שבת לשים את הנר על הדקל. אבל ביום טוב אסור, כי חוששים שמא בן אדם יבוא ויקח את הנר מעל גבי העץ ביום טוב, כי הרי ביום טוב נר הוא לא מוקצה. לכן אסור לשים נר על גבי עץ דקל ביום טוב. אי עמוד בשלם דרב כרבי יהודה סביר עלי. אם באמת אומר שרב סובר כמו רבי יהודה, שברגע שהנר נמצא בזמן בין השמשות והוא דולק על גבי עץ דקל, הוא נשאר מוקצה לכל השבת, היינו דשני בשבת ליום טוב, מובן למה יש חילוק בין שבת ליום טוב. בשבת אסור להשתמש בנר גם אחרי שהוא נכבה. למה? כי הוא דלק בזמן של בין השמשות. לכן הוא לא יבוא להוריד את זה מעל גבי העץ, כי זה מוקצה. הוא לא יבוא להוריד את הנר מעל גבי העץ, כי הנר נשאר מוקצה גם אחרי שהוא נכבה. לכן לכתחילה מותר לשים את זה בערב שבת, להדליק נר ולניח אותו על גבי עץ דקל. אבל ביום טוב שמותר כן להשתמש בנר, אז אם כן חוששים שמה אחרי שהוא הניח את הנר על הדקל, הוא ירצה לקחת את זה משם בחזרה ביום טוב עצמו. הוא הניח את הנר בערב יום טוב, הוא יבוא לקחת את זה ביום טוב עצמו, כי זה הרי לא מוקצה. לכן אסור לו להשתמש, אסור לו להניח את הנר על גבי העץ דקל, כי אסור להשתמש באילן. אלא יעמד כרבי שמעון סביר עלי, אלא אם תאמר שרב סובר כמו דעתו של רבי שמעון, שאחרי שהנר נכבה מותר לטלטל אותו, אפילו בשבת, מה לי שבת, מה לי יום טוב? גם בשבת הרי אמור להיות שאסור לשים נר על גבי עץ דקל מערב שבת, כי הרי חוששים שמה בשבת, אחרי שהנר יכבה, הוא יוריד את העץ, יוריד את הנר מעל גבי העץ, והוא יעבור על האיסור דרבנן של משתמש באילן. שואלת הגמרא, ורב כרבי יהודה סביר עלי? בסדר, יש לך ראי שהוא סובר כמו רבי יהודה, הפוך, אבל יש לי קושייה שלכאורה במקום אחר נראה שרב סובר כמו רבי שמעון, לא כמו רבי יהודה. והבאו מיני דרב. פעם באו תלמידים בבעלה לשאול את רב שאלה, מהו לטלטולי שרגא דחנוקתא
האם מוטל טלטל נר של חנוכה אחרי שהוא נכבה? בשבת חנוכה. מקמי חברי בשבת. זאת אומרת, שבת חנוכה, אדם הדליק נר, אומר תוספות, הוא הדליק את זה על פתח ביתו, למרות שבשעת הסכנה אפשר להניח אותו על שולחנו ודיו, כמו שגמרא אמרה לעיל. מדובר פה שאדם הדליק את הנר בפתח ביתו, אבל פה זה שעת הסכנה, כי תוספות מביא שני פירושים. או מכיוון שהיה אומה, שאומה אכזרית, שהיו נקראים חברים, חברי, והם או שהם אסרו להדליק נרות חנוכה, או שביום חגם הם אסרו בכלל להדליק נרות במקומות אחרים. והשאלה הייתה, האם מותר לטלטל את הנר של חנוכה אחרי שהוא הסתיים, אחרי שהוא קבע, האם מותר לטלטל אותו לתוך הבית כדי שהחברי לא יבואו להעניש את אלה שהדליקו נרות למרות האיסור שלהם. ואמר להו, אז רב ענה להם, שפיר דמי, מותר. איך מותר? זה מוקצה, לא? אבל זה כבר נכבה. כן, אבל זה הרי דלק בזמן שבין השמשות. לפי רבי יהודה זה נשאר מוקצה לכל השבת. אז איך רב אמר שמותר לטלטל את זה בשבת? כנראה שהוא זובר כמו רבי שמעון. שאחרי שהנר קבע הוא כבר לא מוקצה. אז אתה רואה שרב לא סובר כמו רבי יהודה. תרץ את הגמרא, שת הדחק שאני. שת הסכנה, זה שרב התיר לטלטל, דבר שהיה מוקצה בכניסת שבת כמו רבי שמעון, זה רק היה בשת הדחק. אבל זמן רגיל סובר כמו רבי יהודה, שדבר שהיה מוקצה בזמן שבין השמשות נשאר מוקצה לכל השבת. דאמר לי רב כהנא, אמר לי רב כהנא ורב אשי לרב, שאלו אותו, הכי הלכתה? מה, באמת ככה הלכה? מה אתה אומר, שמותר לטלטל את הנרות של חנוכה אחרי שהם קבעו בשבת? טלטל אותם ככה הלכה? אמר לו, אז רב ענה להם, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, רק בשעת הסכנה, רק בשעת הדחק, אני סובר כמו רבי שמעון, שנר אחרי שהוא נכבה, בשבת מותר לטלטל את הכלי של הנר בשבת. אבל לא בשעת הסכנה, אני סובר כמו דעת רבי יהודה, שברגע שהנר הזה היה מוקצה, בזמן שבין השמשות הוא נשאר מוקצה למהלך כל השבת. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, זה הזמן שכדאי רבי שמעון לסמוך עליו. והרי פה דיברנו, מה היה הבעיה? למה סמכו על רבי שמעון בשעת הדחק? כי הרי, אחד מהפירושים, מדובר פה על נרות של חנוכה, שהדליקו אותם, וכשהם קבעו הנרות, רצו להכניס חזרת הנרות הביתה, כי החברים, האומה הרשעה הזאת, ביום חגם, לא נתנו לאף אחד להדליק אור אצלו בבית. כי היה צריך לדלוק אור רק בבית העבודה זרה שלהם. הזמן של החג של העבודה זרה, בכל הבתים צריך שיהיה חושך, אבל ריבונו של עולם, כשאתה עושה חג, שבכל בתי ישראל יהיה אור במושבותם, אמן כן יהי רצון, ועד כאן דף ממדלת.